אז אני נמצא רחוק ואין לי טחינה. בית חב"ד הכי קרוב זה 5 שעות נסיעה לבנקוק. אז קניתי סומסום, רק לניסיון, לא לקחתי כמות גדולה, שקית קטנה, וטחנתי את זה עם קצת שמן זית ומעבד מזון, ובואו נראה את התוצאה. רגע, כמו שאנחנו רואים, זאת התוצאה. יש לי טחינה גולמית, וואלה, אפילו נראית יותר טוב מטחינה של חנויות. רואים? חבל על הזמן. הכנתי טחינה, פתרתי את הבעיה. היום בערב יהיה חומוס עם פיתות וביצה קשה. ככה על הדרך גם הכנתי קושרי, שזה אורז עם טריות. לא היה לי טריות, לקחתי פסטה דקה וחתכתי אותה חתיכות קטנות ובישלתי אותה עם האורז ושועית, כמו שאתם רואים, שוקה קרמל. הנה הטחינה הגולמית שהכנתי, העברתי אותה לצנצנת. היום יהיה חומוס יפה. דואלה, זה מה שיצא לי בסוף.